בהקדמה כ"ב בשער הגלגולים, שמומלץ לכל אדם לקרוא את זה, מביא הרב דבר מדהים ועצום. אדם שבא וחוטא בעבירות כאלו ואחרות, הוא בא ובעצם לא רק שהוא חוסם את השפע הרוחני שלו, את השפע הגשמי שלו, את הפרנסה, את המזל ועוד הרבה דברים, אלא אותו אדם הוא בא וחס ושלום יכול להיענש בעונשים קשים מאוד אחרי הפטירה שלו. אדם חושב אני הכל טוב, אני צדיק, הכל בסדר איתי והכל, אבל מה? אחרי הפטירה שלו הוא לא יודע מה עוד מחכה לו. אבל חז"ל אומרים, אדם שחוטא בזרע ובטלה ינדום את צואה רותחת. צואה רותחת וכי יש צואה שם שהיא רותחת, אלא זה מושגים רוחניים של עונשים שנותנים לאדם כדי לנקות אותו, את כל ההשיגים, את כל הקליפות שהתלבשו על הנפש היקרה והיעלום שלו. לכן אדם שרוצה כבר לנקות את הנפש שלו כבר עכשיו ולא להגיע לשם, יעשה פה תיקוני עוונות, בעיקר עוד מעט שמגיע זמן השואבים רבותיי, וגם לא בזמן השואבים, שזה בסביבות שבוע אחרי חג החנוכה, גם לא שם. אדם עכשיו בקיץ נפל, יצר הרע יסית אותו, הוא נפל בעבירה, לא יחכה עד החורף, עד שואבים, כדי לבוא ולתקן, אלא מיד עכשיו יקבע צום תענית ויעשה. איך צמים צום בקלות? בעזרת השם, נאמר את זה באחד מהסרטונים הבאים. אבל מה שכן רבותיי, אדם עושה צום תענית אחד, ויכול לכפר לו על הרבה ייסורים, שייסורים זה אומר גלגולים, זה אומר להתגלגל בתור כלב אם הוא חטא בגויה, אם הוא חטא במשכב זכר, הוא יבוא בשפר מארנבת שיבעלו אותו והוא יבעל, כל הדברים האלה. אם הוא חטא עכשיו בלשון הרע, הוא יתגלגל בתור סלע. אם הוא עכשיו עשה עבירות כאלה ואחרות, יכול להתגלגל בתור אילן שיבוא ויצנח על הארץ וימסרו אותו, ועוד פעם יחזור בתור אילן, בתור עלה של אילן, ועוד פעם יבוא ויתעלש מהעץ, ועוד פעם בתור העלה, ושוב, או שהוא יהיה בתור מקק, או בתור רמס מסוים, ידרכו עליו, הוא בא בתור מקק, אשתו עכשיו בא ודורכת עליו, לא יודע שזה הוא, והוא מתגלגל לחטא בעוד מקק, ועוד, השם ירחם. אגב, לא קוראים לזה מקק, אלא תיקן משון של תיקון. מה שכן, אדם בא ועושה תיקון, ומניתוק שהוא מנותק מהקדוש ברוך הוא עושה תיקון, והוא חוזר להיות כמו תינוק מחדש. זה העניין של תיקון, תינוק וניתוק, אותם אותיות בדיוק. לכן רבותיי, כל אדם שרוצה באמת לתקן את הנפש שלו, להרגיש את האור הרוחני שיבוא בתור שמחה אחרי שהוא יעשה תיקון, שזה מה שאנשים אומרים, שאנשים עושים תיקון ומרגישים אור רוחני עליהם, מרגישים שמחים, אדם יבוא, יעשה את התיקונים האלה, תיקוני עוונות, זה קל מאוד, ואנחנו נותנים את הקובץ חינם, אין כסף. כל מי שרוצה מוזמן לפנות ב-050-8620-311, הודעת וואטסאפ, או בקישור שנשלח, ברוכים תהיו וכל טוב.